סבבה, מה איתכם? אז זהו, לא עשיתי אתמול. יותר מדי כרובית. כאילו כמעט עם כאב בטן מפאקינג כרובית. כאילו ממש בכיתי מכאבים. אז פשוט החלטתי לישון. אז כן. היום אני אשתה, וואי, אני מזו מעופפת היום. היי אברהם יאן. מזל טוב ליעד. האמת שחגגתי יום הולדת גם לילד ידיד שלי היום. ועכשיו איתי בא והביא לי את זה. OMG, it's so pretty. Oh my god, I love it. זהו, אני לא עוזבת את זה. מהיום זה עליי איתי כל הזמן. היי ליה. לא ראיתי שקיללת אותי, אבל הכל טוב. יא, מזל טוב, וואי, וואלה, איך הרבה אנשים יש יום הולדת. יום טוב. you want to see me dance? האמת שאני כוח לזוז, אבל ברצונכם לראות, אני רוקדת? בחיים לא אכלתי חילזון. יש לי לפעמים עדשות. כן, הוא נפל, איך שמתם לב? אם את הבנת שזה לא סבבה לקלל ככה סתם, אז הכל טוב. כאילו, אני בכללי לא מקללת אנשים. אתם אף פעם לא יודעים מה יכול לגעת בבן אדם ומה לא. זה מאיתי, נעימר. תודה שאחרת. מנעימר, of course. אני כבר הבנתי שכל בתי הספר והילדים שם אומרים chill dude. אני רוצה לשמוע את זה בלייב. השתמשו בסאונד שלי ותעשו את זה בבית ספר. אז אני אראה שזה באמת קורה. אתה בן, סליחה. הכל טוב. I love you! אני לא חגה את המזל שלי. אבל ב-20,000, שזה עוד כמעט 4,000 עוקבים פה, אני אגלה. מה זה בכתה ציני? You better dance in one. אילה צ'ה צ'ה צ'ה. אני אענה לך על השאלות שלך. בזה. כן. האם זה עונה לכם על השאלות? צרכת הסרטון הכי מצליח של צ'יל דוד? וואט? אני צריכה להיזכר בו. וואט לי עכשיו ומקודם. הביא לי את זה. איך היה איפה? אתה שואל קורדי בי? כן, אני זוכרת אותך. תגידי רגע, בדיוק שלחתי הודעה ליאן.